מה לעשות כאילו? כאילו שהוא מחר הבן. זה עברית הוורידים. תלחץ. מה, כאילו את החלק הזה? תלחץ לכיוון היד שלי. הנה הוא נכנס. וואי, הוא הולך לעשות לו שמש בזה. איזה יופי. שבירת סטריליות אנחנו רואים פה. וואו וואו. יכול להיות שהוא לא בן אדם. לא נורא, אם תהיה לך המטום אז תוכל להגיד שזה איקי. נכנס? עוד לא. נכנס כן, השאלה לאיפה. נכנס. רגע, אין לך זה? הנה, יש לו, הוא מבריד. טוב מאוד, שילה. נכנסים. עשית את זה גם מעניין. בוא נעמה כאילו הראשון. אבל הוא פשוט...